אני יכול להיות אבן. או עובו אל אספה. אני יכול להיות בקבוק תבערה. או קסם. אני יכול להיות קסם. או ג'י סי בי. וגם ג'י סי בי. או קומבו לדרגי. וגם פצצה אטומית. כיף מומכן תמנע חדו. אלי דיימן בתחייה. איך אפשר לעצור משהו? שלא מפסיק להשתנות. זאת העיר שאף אחד לא רוצה לדעת בה כלום. לא? מה שנקרא, יש משפט, מרחק שנות אור מארץ הכיבוש. אבל גם המשפט הזה הוא בעצם מילת מפתח. הנורמליזציה בתל אביב לעומת ה... גהנום שבכיבוש. גם זה מילת מפתח. בעצם על פי הלוגיקה של מילת מפתח, אסור לנו לדבר, כי כל מה שאנחנו אומרים הוא כבר ישר מילת מפתח. אני רושם. לחם, חלב, ביצים, גבינה, שוקולד המריחה. אנחנו לא אומרים שום דבר חדש, אנחנו לא מספרים שום סיפור חדש. הסיפורים האלה מופיעים בכל רגע נתון, בכל אחד מאמצעי התקשורת, עיתונות, מחשב, טלוויזיה. הדברים הם די אחד לאחד מה שקורה סביבנו. והיום אני יכול בסלולר שלי לראות את הדבר הזה שקורה שם. אז זה מתווך, ועוד אני רוצה את המתווך הזה שלי ובשליטה אישית של עצמי. אתה טרוריסטי! יאללה, חירות להתנגד, יש גבול. החיים כאן הם מאוד קשים, כאילו זה מעט מאוד אנשים, אני חושבת, יוצאים מתוך הקופסה שלהם כדי לנסות לשנות משהו, או... לא, כל אחד נלחם את החיים שלו בקטנה, ואין לך שכן ערבי, אז אתה לא מתנהל בכלל מול שכן ערבי. אנחנו חיים כאן בסוג של גטאות גדולים, ובטח... תל אביב, כאילו, חופשי כאן, יש מכל המינים, אנחנו מקבלים הרבה יותר אנשים, אבל יש לי שכן ערבי? נו. לא. למה? אין לי. ניסית פעם כאילו להכיר מה זה ערבי בכלל? מה זאת אומרת? אני מכירה אותך. רוב הישראלים כאן, רוב היהודים, מכירים את הערבי רק דרך התקשורת. פשוט מאוד, הסיטואציה עצמה, האווירה עצמה. אני שילמתי מחיר ב... כאילו בעצם זה שאימא שלי באה לראות את ההצגה. הבחירה שלי להשתתף בהצגה הזאת היא הדבר הכי כואב שיכולתי לעשות לאימא שלי. אולי חוץ מלהיות בקשר רומנטי עם ערבי. היא לא יכלה שאני אגע בה. שמעתי סיפור מזעזע, יש לי חברה שהיא מתעסקת מפיקה בחדשות. ואיכשהו היא קיבלה איזשהו סיפור על איזה שני חבר'ה צעירים שהורידו את הכיפה, אבל כובשי גבעות כאלה. ואז היא הגיעה לדבר עם אחד ממקימי עופרה או משהו כזה. היא שאלה אותו, מה החלום שלך? אז הוא אמר, החלום שלי זה שהנכד שלי יבוא וישאל אותי, סבא, מה זה ערבי? גרייט, גרייט, סליחה. אף פעם לא עניין אותי שום דבר מעבר לתיעוד האנשים. אבל לא רק לשמוע אותם, אלא תמיד היה חשוב לי גם ללכת לזירות למיניהם, לראות במו עיניי, לנסות לחקור, לנסות לבדוק, לנסות לאמת את מה שהם סיפרו לי. ומדובר באלפי סיפורים שהם כולם יחד יוצרים איזו תמונה כללית של זוועות מכל מיני סוגים. מה לא היה לי, כן? עם דם ובלי דם ו...
עם מוות ובלי מוות, ושגרה וחריגה ותקופות של חצי מלחמה ושלום. אני תמיד הייתי מתבדח שאני כותב רק לארכיון. זו בדיחה קבועה שלי עם הצלם שלי, תמיד אומר לו, מה שאנחנו עושים זה רק בשביל הארכיון, כי אף אחד לא קורא את זה היום. זאת הפרזה. אבל יש לי... אני כן מאמין שבבוא היום, שיפשפשו בארכיון, יהיה לזה אפקט אולי יותר גדול מאשר היום. אבל זה כמובן לא נחמה בשבילי, כי אני כותב כאן והיום, וזה לא מנחם אותי שכל זה לצרכי ארכיון, אבל יכול להיות שזה מה שזה. גדעון לוי הוא מילת מפתח, אין מה לעשות. אני חושב שברגע שאתה הופך להיות מילת מפתח, אתה מאבד את האפקטיביות של הדברים שאתה אומר. וזה כמובן לא מוריד במאומה מהכנות שלו ומהעבודה החשובה שהוא עושה ומהתפקיד החשוב שהוא עושה. אבל זה פשוט התמודדות עם כוחות שהם יותר חזקים ממך. ברגע שאתה הופך להיות מילת מפתח בגוגל, כבר אתה מאבד מהאפקטיביות שלך. רק בעצם שני דברים. האחד, לדווח מה יש שם, והשני, לתת דמות אנושית לקורבנות. אבל זה לא יכול להיות תחליף למגע אמיתי. עיתון לא יכול להיות תחליף למגע אמיתי, והמגע האמיתי הזה נפסק לגמרי. הם שם ואנחנו כאן, כמו שרצינו. גם אם לא יישאר אף אחד שיקרא, אני אמשיך לכתוב את כל האמת על המפלצת שמשתוללת כאן. היית הקול המספר של הכאב ושל הסבל ושל ההשפלה. אבל היום, אתה כבר לא העיתונאי. היום, אתה עוד חלק ממשטר ההפרדה. אנחנו נתקדם.